צרית מילה ללן? מה קורה, צרית מילה ללן? יאללה. מה, את חיילת? אני כן. וואי, איזה קטעים. ראיתי את הבחורה היפה, אמרתי מי זאת, וזה פתאום ירד לי הסימון, שרית מילה ללן. כן, זה לא נורמלי, פעם אל תעשה. עם מי את מדברת? עם הסוכן שלי. מי, עם רוברטו? רוברטו. זרי לו דש מצ'ינו, אוהבים אותך. ביי מותק, ביי.